ביוטיוב. שאני איתי ואיתן. כאילו, אתם לא מכירים אותנו בטח, אנחנו חדשים, כאילו אין לנו ערוצי יוטיוב, אבל כאילו שלא שמעו אותנו, וזה גם לא של ברולסטארס. חשמו. כן, היה לי סרטון אחד, כאילו כמה סרטונים, זה בסוף לא הצליח, אבל הפעם אני עושה סרטוני ברולסטארס, גם עם איתי, לפעמים איתי יהיה לבד ושלח לי סרטונים, הערוץ הוא אצלי בטלפון, אני מקווה שתאהבו את זה, כאילו גם אתם הייתם רוצים שיתנו לכם איזה לייק שאתם רק מתחילים, אז אנחנו נעשה לכם סרטונים, אם נגיע ל10 לייקים וזה 5 עוקבים, 10 עוקבים גם, אז נתחיל לעלות לכם שורטסים של כוכבים שאנחנו מקבלים. אני לא יודע למה זה עדיין עושה לי ככה, כי עוד 25 דקות, אני לא יודע למה, לא עשיתי, לא... זה מתחיל ב-11. תמיד ב-11. טוב, אז בואו נתחיל. כן. אז תדבר כמוני ככה גבוה. טוב, נקווה שיהיה לנו מזל וננצח. כאילו, אני לא כל הזמן עם ביירון, פשוט, לא יודע, היה לנו קצת פאשלות. אז בצילום הסרטון, אז החלפנו שם הדמויות, בהתחלה הייתי עם לו. כן. ואני אגיד לכם, זה תנור שיצא מן התנור עכשיו. סרטון שיצא ממנו. הוא אמר את זה כמה פעמים, אז הוא התבלבל, בבקשה תסלחו לו. לא התכוונתי. טוב, אני מחליף דמות. אם אתם לא יודעים, יורדים ל8 גבים. כל פעם. אני עכשיו ירדו פחות, כי אני דרגה 10. או שאני אשחק עם מקס, אני טוב עם כן, מקס. בסדר, אבל נראה איך אני עם לו. מה? מקסימה. טוב, אני אוהב גם לשחק עם לו, כאילו, אתמול קיבלתי אותו והוא ממש טוב, אבל פעם ממש אהבתי את מקס. כאילו גם עכשיו, כאילו לאחרונה, אבל לא יודע, כשקיבלתי את לו אני פתאום ממש אוהב אותו. כן. אבל גם את מקס אני עדיין אוהב. מישהו צופה בנו. כאילו לא בסרטון אני מתכוון, אבל בברולסטארס שמעתם. טוב, אז אם אתה רואה את הסרטון הזה, תן לייק. התפרסמת. כאילו, אף אחד לא יודע שזה אתה, אבל אף אחד לא יודע גם מי. אולי אתה בחוץ לארץ בכלל. טוב, אני אחליף למקס, אני ממש טוב עם מקס. כאילו לא ממש טוב, אבל... 6 גבים ירדו. גם 6 גבים. כאילו, אני רמה מקסימלית איתה, ויש לי... עכשיו צריכים להיות טובים. יש לי את ההייפר צ'ארט לשלי, ולא קניתי לה שום סטאר פאוור, אז תגידו לי אם לקנות סטאר פאוור שני למקס, או סטאר פאוור הראשון לשלי. אולי כדאי לך לשלי, כי באולטי שלה, אם היא כאילו יורה אותו על ברולר, אז כאילו אתה איתי אחרי זה. אז כדאי לך. זה סטאר פאוור כזה? כן, סטאר פאוור של שלי. טוב, אז תגידו לי מה אתם מעדיפים. וכמו שאמרנו, אם נגיע ל5 עוקבים ו10 לייקים, נעשה לכם שורטסים של הכוכבים האלה. כן. ונקווה שאתם אוהבים את התוכן. נגיד, תכתבו לנו אם עשיתם את המשימה של שלי שמקבלים את ההייפר צ'ארט שלה, כן. ואם הגעתם איתה לרמה 11, ככה שיש לכם את ההייפר צ'ארט. לי לקח קצת זמן להגיע איתה לזה. טוב, אבל אני השגתי כי... אני כאילו קניתי, אז... עם ספייק. כן, זה היה שווה דווקא, כי יש לי את ספייק, ובאותו זמן הוא היה כאילו ב-level 11, והיה בחלונות את המבצע הזה עם הגולד, אז קניתי. טוב, בסדר, אם הוא מקרוב אז כן. אז באמת יש לי... אוקיי, תעזוב. למה דווקא מתי שאתה חי, אני מת. חי ומת. שמת לב? איך הוא מוריד לי 2001 כזה? כמה היה לו? מה? כמה היה לו כאלה? לא ראיתי. הנה עכשיו השעה. פרצ'ארד לבאולדי. יאללה, רגע, אל תיק.
אוקיי, תעזוב. תראה איתן. פעם חשבתי שמקס מהירה בכללי כזה, אבל... זה סוג של כזה בכללי. היא גם קצת הולכת יותר מהר מברולר רגיל. נו, זה מה שחשבתי, אז כאילו יש לי כל מיני דברים, ובסך הכל היא יכולה להיות ממש ממש מהירה. אבל אולי בכמה אחוזים, איתן, זה לא... בסדר, אבל כאילו, הנה, וופה, מהיר. וואו, איך אני אוהבת את האפקט הזה של הכנפיים. וואי, זה מלחמה. ומי ינצח? לא, מה? לא! איך פספסתי? הייתי צריך להתרכז, אבל פשוט התחלתי לראות מלא. טוב, תסלחו לנו. טוב, אבל לפחות הגענו למקום שני. בואו נדבר על מה שקרה קודם. כאילו, גם לפני הסרטון. כאילו, ניסינו לצלם את הסרטון הזה כמה פעמים. הנה, הייתה שותה לו מים. אבל לי אין מים בכוס. אני עצוב. מה? ראיתי שם ברוק, שאל לו את ה... נכון, יש את ה... שאתה עולה כזה נו, אני אראה לכם אחר כך כזה. למקס יש שכתוב לו כזה, אם אתה מגיע איתה נו. אני על ספיד, אז היה את זה לברוק אחד שמה. אתה רוצה להגיע איתה לזה? בטח, כן, אז אני אתחיל לשחק איתה הרבה, כי אני צריך... אבל לא מקבלים את זה. אתה יודע קוראים לספייק בזה? איך? מיוחד במינו. כן, מיוחד. אני רואה הרבה כאילו שכתוב להם אין זמן להסביר, זה גם כזה? לא יודע. כאילו יש כל מיני ברולרים שיש להם. אני לא יודע. כאילו אני הרבה רואה אנשים שכתוב להם אין זמן להסביר מתחת לשם. דבר אחד הייתי צריך לעשות. ירד לי 6 קביעים. גם לך. אני שונא את זה. יורד לי עכשיו אותה כמות קביעים כמו לך, כי אני בערך באותה רמה. ספייק לפעמים מוריד להמון קביעים. טוב, זה יהיה משחק אחרון, ונצא, אני ממש מקווה שאהבתם את הסרטון הזה, ואני מקווה שאם הגעתם עד לכאן, אז תכתבו תגובה שהגעתי, כי זה גם מקדם לנו את הסרטון, כאילו, לפחות לייק, זה לחיצה קטנה, זה לא משהו שיזיק לכם, זה רק משהו שיעזור לנו, וזה כמו שאתם הייתם רוצים שיתנו לכם לייק וסאב. אל תלך לשם. לא. הבנתי, אני הולך לשיח. אתה יכול פשוט לעמוד במקום ויחשבו שאתה קקטוס. הנה, הסקוויק הזה. בוא הנה. הסקוויק הזה, הנה, אדגר הזה הרג אותי. אתה יודע כמה מוריד לקוויק עכשיו לי? כמה? 3,000 ומשהו. עכשיו תתקרב לו. תחשוב 3 פעמים הוא יורה עליך ואז בום. הבנתי. צריך להתרפק קצת. הוא היה יכול להרוג אותי כמעט במכה אחרי שהורד לי הרבה. מזל שיש לי את ה... מה זה? מה? העיגול הזה. אולי נסתר פה? של סקוויק אין לי מושג. אני חושב שאני לא יודע מה זה, או שזה הגד שלו. אוקיי, לפחות הגענו לכאן. רגע, יש שם... בוא זה הם שם. אותנו. לקחתי את זה. נו. טוב, אני הולך לשם גם. למה אני פתאום איתי? לא. למה אני פתאום איתי? אני לא מבין. כי יש את המקום... אני אמור להיות מהיר בשיח. כי יש שם גם מלכודת. בל אולי עשה מלכודת כזאת שהיא גורמת לך להיות איתי. טוב, אז זה יהיה המשחק האחרון שלנו, מקווה שננצח, כדי שיהיה לנו סיום טוב כזה לסרטון. כן, סיום ממש טוב. של שמחה, ולא של... וששון. טוב, זה אבוד, אז תודה שצפיתם בסרטון הזה. יאללה ביי. יאללה ביי.